שלום. מתן, בבקשה. כל הפסיק את הלב, אפשר לתת לי את דבר הזיות שלך? אל תעלם אותי. אל תעלם. זוהי יונה צייט, הטרף הוא עוד בית של יונה המנסה לשרוט תחת שלטון העית. בוא נעשה משהו אופטימי יותר, הרי כל יום אני מתעורר, רואה איזה אלף שוטר, אולי הם באו לעצור סוחר. הוא פה, הוא פה או לא, הם באו להרוס את הבית שלה, שכן שלו. מה קורה פה? בוא הצינה סובבת את הגטו. למה קשה לו? ומי יענה לו? לעם ואיפה שאלך תירוצים מקבלים את פניי. עברתי על החוק, לא החוק עבר עליי. די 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 רבותיי, כאן נולדתי, כאן נולדו גם סבותיי. לא תנתו אותי משורשיי. אתם לי לבדות מפסת לעמוד עליה ולבטא אותה. מים לא חריף נחג'ורי ומשלט סחרי עלוף ברטר חניה דור הלטי שמי יזמן סבח הניסי המלחה תפריך סור אסיר רח יקצר אופס ואחירתו יחלק ונטיר. כאן בניתי את ביתי וכאן הרסת את ביתי, ואם זה לא חוקי מים שלך בן דודי. אני מנסה לבנות בית ומה שנבנה לי נמצא בדור המאה שימצא במקום שבו מלא אנשים עם הבטחות שיעבו את האור שבקצה המנהרה, אבל זה רק לחקור עוד רכבת דריסה. בשיר הזה אין צנזורה, יש גדר ביוב מסילה, קרא לי זכת כתורה ותוסיף לי זה פלפל בצבע לבן, ומה שיתעטש ממנו הוא אקדח שניתן. וכל הזבנים שאמרתי רק נהיה להם קול, ויש את האנשים שעומדים בתור שיש להם חיוב בחיוך וחיוך בסיבוך. כל עוד הסיבוך בן, אבל תדע שזה חבל סבוך מדי. זה לא גזענות, זאת ציונות. די, זה לא בורות, זה רק התחפרות בבורות. מים לוחרת נחג'ורי ומשלט בית הרוס ובגינה שמונה מסילות, וביום עוברות לפחות 200 רכבות. מאחורי החורבה גדר הפרדה שאמור להיות בין הבית למסילה, אך זה נמצא בין שליל לבין ניר צבי, וטענת עירייה שהכל שם לא חוקי. השנייה מה עם השכונות החוקיות שיש בהן? קופת חולים מוקפת בביוב, גן ילדים מוקף בביוב. אז אין תירוץ פשוט, העירייה לערבים לא דאגה, כאן לממשלה יש משאלה. מקסימום יהודים על מקסימום אדמה, מינימום ערבים על מינימום אדמה. הבית הזה לא קיבל אישור מהחוק ולא תצליחו למחוק. מה אם לא חריף נחג'ורי?